בעל עסק, כמה פעמים יצא לך לדבר עם אנשי שיווק, פרסום, עם חברת פרסום, נתנו לך ככה את כל המידע, את המחירים, את כל מה שאתה צריך להבין ולדעת כדי להתחיל פרסום ולהתחיל לקדם את העסק שלך. אחרי שקיבלת את המידע, הלכת, דיברת עם חברים, דיברת עם קולגות אולי, אנשים שלא באמת עשו פרסום או לא מבינים בפרסום יותר מדי. הלכת והורידו אותך לאט לאט מהרעיון. אמרו לך, לא, מה אתה צריך את זה, זה סתם הרבה כסף. מיני כאלה תירוצים של, אפשר להגיד, מוח קטן שלא רוצה לגדול ולצמוח. קרה לי בחודש האחרון כמה וכמה פעמים שבעלי עסקים דיברו איתי ואמרו לי, כן, אני רוצה, ואז אחרי כמה ימים ככה לקראת הפגישה, פתאום הם התערערו, פתאום קצת לא, ופה, וזה יקר, וזה. תן לי לתת לך טיפ, ולך גם. ברגע שאתם מחליטים לקחת את העסק שלכם גבוה ולמעלה, אל תתייעצו עם אנשים שלא בהכרח מבינים, ואל תתייעצו עם אנשים שהם לא בטוח יגידו לטובתכם. זה ככה טיפ קטן ממני אליכם, גם בתור בעל עסק וגם בתור חברת פרסום. תיקחו את המידע שקיבלתם, תתייעצו עם אנשי מקצוע, אנשים שבאמת מבינים, שבאמת עשו פרסום, שיכולים לתת לכם מידע אמיתי, בלי שום ככה דברים נסתרים, וגם את ההתייעצות הכי כנה. אז תיקחו את זה, זה דבר שהוא סופר סופר קריטי, יכול לתרום לכם להצלחה בקטע שאתם לא מבינים בכלל. שיהיה לכם סוף שבוע מהנה.